שתיים, אמיתי. קורי קאר, שוב דורך על הקו. יואו! לא מאמין לך. ספי שמש פוסל את הפוטבק הזה של טיילר הניקאט. עם היד הוא נשען. לא יודע בכלל. איזה ריחוב של טיילר הניקאט. תראה מאיפה הוא בא מהחצי ובום, לא יודע, לא יודע בכלל. לא יודע. לא, לא, עזוב, אני אגזים, עזוב, נו, די. לא באים לכדורסל בשביל ההנחות יד האלה, עזוב, נו.